מתי לא עושים מצוות על חשבון אנשים אחרים? אני אסביר. כותבים חכמי המוסר דרוש נפלא. אברהם אבינו רואה שלושה מלאכים שנדמים כערבים. הוא רץ אליהם, אומר להם, בואו שאלנו אותך העץ, אני כבר מביא לכם אוכל. הוא הולך לאשתו, אומר, לא שיבה עשי עוגות. אומר הרמב״ם, שלוש שאים לכל מלאך. אתם יודעים כמה זה שאה? 14 ומשהו קילו, 15 קילו לצורך העניין. 45 קילו לכל מלאך. מאפים, עוגות, לחמים. והוא רץ אל הבקר הצברם, שוחט שלושה פרות, כל אחד הוא לוקח לשון, שאלו שף כמה יוצא מנות מלשון, יגיד לך 15 עד 20 מנות מכל לשון. הוא נותן לכל אחד לשון לבד. וכשהוא מגיע למים, הוא אומר, יוקח נע מעט מים. וכאן שואלים חכמי המוסר, למה כתוב יוקח נע מעט מים? מה העניין פה, רבותיי היקרים? היום הם מביא מים בשפע, מה חסר לו מים? לאברהם אבינו? רבותיי היקרים והצדיקים, אני אספר לכם סיפור. רבי ישראל מסלנט יום אחד הגיע לווינה. הוא היה צריך להיות אצל הקרובי משפחה שלו. והוא היה הולך לתפילות, ככה הוא אמר, אני הולך לתפילות, והוא חל אצל הקרובי משפחה. שעה שתיים בצהריים דופק לו איזה אחד העשירים של העיר, אחד הפרנסים, אחד עם פפיון, ככה מסודר יפה. והבחור הזה אומר לרב מסלנט, כבוד הרב הצדיק והקדוש, אני מבקש שתבוא תתארח אצלי היום. אני הייתי תלמיד שלך לפני 20 שנה. מבקש, אנא תן לי כבוד, אני גם פרנס העיר, בבקשה תן לי. אומר רבי ישראל מסלנט, תראה, אני באמת עוד לא החלטתי לאיפה אני הולך, אבל יש סיכוי. השאלה, איך הכשרות אצלך, איפה אתה אוכל, יש לך סלט, כן? חסלט, לא חסלט. יש איפה הבשר, אומר, אני שוחט אצל במקום שכל הצדיקים שוחטים שם. אפילו רב העיר שוחט שם. אוקיי, הוא אומר לו, יופי. ואיך סדר היום אצלכם? אומר לו, תשמע, אנחנו יושבים, עד אחד בלילה עושים את הארוחה. ומתחילים בשבע, עד אחד לוקח. מדברים דברי תורה, ואחרי זה שרים, ואחרי זה מדברים קצת, ואחרי זה מגיעים לאחד בערך. אומר, אתה אדם עשיר, יש לך איזה משרתת בבית? אומר, כן. אם שרתת אותנו, מביאה בין זה לזה ארוחה. אומר, תראה, אני מוכן להגיע אליך. אבל, ידוע שרבי ישראל מסלנט היה אחד מעמודי התווך של חכמי המוסר. הוא היה, איך אומרים, עמוד המוסר באותו זמן. הוא אמר, אני מוכן לבוא אליך. אבל אנחנו מגיעים בשבע, בשמונה מסיימים את הארוחה, ברכת המזון. מסכים או לא מסכים? לא, כבוד הרב, אני רוצה שתהיה אצלי בבית. ודאי, אני מסכים, מה אני אעשה? אני רוצה עד אחד, אבל אם אתה תבוא, אני גם מסכים מה שאתה תגיד, כך שתהיה פה. ידוע שצדיק נכנס לבית, כל המזיקים בורחים. בוודאי שאני מוכן. הם מגיעים לבית, שעה שבע, הוא בא לאשר שלום עליכם, הוא אומר, נו, קידוש. אחי, קידוש, קדימה, מנה ראשונה. תהיה את ידיים כמובן. מנה ראשונה, קוראים מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שישית, 10-8. 10-8, ברכת המזון, מים אחרונים. טוב, מברכים ברכת המזון, ואז התלמיד פונה לרב, אומר לו, למה הרב, למה? למה, אני עד שרואה את הילדים פה, ועד שאני, מה, אני אעשה, מה, זה מצווה לשבת בשבת, אתה יודע, דברי תורה, ו... ואתה יודע למה? בואי, אני רוצה להגיד לך, למה? הוא קרא למשרתת, אומר לה, בואי רגע, אני רוצה קודם כל לדעת מה המצב שלך, את נשואה, את גרושה, את אלמנה. אמרתי, אני אלמנה עם חמישה ילדים, שתי בת גדולה וארבעה קטקטים קטנים. אז הוא אומר לה, אני מצטער שהטרחתי אותך היום, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, עשינו את זה בחופזה, מהר, ובטח היה לך קשה עם זה. אמן ותבוא כל יום, כל שבת אמן ותבוא. תראה, יש לי בעל הבית טוב, אני אומר לך את האמת, אני מה זה מעריכה אותו ואת אשתו. הם עוזרים לי הרבה ואין, אבל באמת, ביום שישי, הם מעריכים עד אחד, ואף פעם אני לא עושה, עם הילדים שלי, אני לא עושה את הקידוש, אני אומרת לבת שלי הגדולה, תעשי קידוש, תאכלו, משאיר להם ביום חמישי אוכל, אבל אמן, והיום אני, ברוך השם, יכול ללכת להיות איתם ברוכה, הם עוד ערים עכשיו, אמן ותבוא כל שבת, כבוד הרב. אומר לו הרב, אתה רואה למה אני מיירתי? אתה מבין למה מיירתי? אתה רוצה להתעדר לפני הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה... שאחד מבני הבית יביא את הארוחות, אותה תשלח בשמונה.
אתה יודע שהיא במצב קשה, אתה יודע שהיא חייבת כסף, היא לא תרצה לעזוב את העבודה. אבל למה לעשות על חשבונה את המצוות? למה על חשבונה שאתה יושב ככה כמו איזה מלך, וכל הילדים כמו מלך, והיא עובדת עד אחד בלילה? לא נראה לך שזה קשה גם לעבוד 5 שעות על הרגליים? לכן רבותי היקרים, כל אחד יעשה את המוסר שלו, כן? גם גבר שמביא לפעמים, אז רגע, לא סיפרתי לכם, אז מה העניין? מה העניין עכשיו על אברהם אבינו? רבותי, אברהם אבינו, אברהם אבינו, אומר אשתו כגופו, שהוא שואל את אשתו, לא שבעה שיא, לא שבעה שיא עוגות, היא כמו אברהם אבינו, אז אתה אומר בעלי, אני איתך, עושה 3 שאים, והוא הולך אל הבקר עץ אברהם, אבל כשמגיעים למים, מי מביא את המים? אליעזר עבד אברהם. אליעזר עבד אברהם מביא את המים? יוקח נא מעט מים. בוא, לך תביא קצת מים. אל תביא הרבה, אל תביא 20 דליים. תביא 2 דליים, זהו, מספיק. יוקח נא, תביא לפה, מספיק, לשתות, ומספיק, הוא לא צריך יותר מזה. רבותיי יקרים, לזכור, שעושים מצוות, לא על חשבון אדם השני. אני קצת אפשר, קצת, איך אומרים? ראינו פה... לצערנו, צריך לדעת את זה עדי כתב, כל אחד יחשוב איפה הוא עומד בעניין הזה, ואז זה הדרך, חזק וברוך הבא.